איזה רעש הם עושים מזה שנותנים כסף למרוויחי כוללים, בדיחה מה שהם נותנים להם, 700 שקל בחודש? 600 שקל? באים כל יום ביקורות, כאילו מי יודע מה? מה קרה? מה קרה? זה אפילו לא בדיחה. רבותיי, זה לא ויברך דוד של קופת המדינה מה שנותנים לכוללים. תדעו לכם, ויברך דוד זה לא. זה לא 30 אגורות. ליד השטויות שהם בזבזים שם. וכל הדתיים, למה אתם שקרים אבל? למה? זה מלכות יוון שהכשיכה ישראל שנשאר בתורה. מה אומרים? תורה, מה יש? מתייבנים! תורה, מי צריך אותם? האברכים האלה, אוכלי חינם האלה. האוכלי חינם האלה בזכותם ירד חגשם. בזכותם יש שמירה. בזכותם יש שמירה. אם אתה רואה טילים נופלים על ישראל, זה לא כיפת ברזל שהגנה, זה התורה שמגנה. כי העם הזה לא חי לפי שכל, העם הזה לא חי לפי היגיון. אין שום שכל והיגיון שיגיד שקומץ של דתיים שאין להם מושג איך להחזיק אקדח, אין להם מושג להחזיק סכין, הם באו עם מצקת מהמטבח להילחם עם אומה מטורפת, עם הכלי מלחמה הכי מטורפים בעולם. אין לזה היגיון בשכל, מי שיסביר את זה בשכל הוא מטומטם. אני אמרתי לכם מה אני ראיתי פעם, דברים שמוצאים אותי מדעתי. יום אחד הייתי ביהוד, אחרי 15 שנה, הייתי עושה מסיבות חנוכה. אז שיהיה בריא, שמואל איפה היה? שמואל היה ילד, בן 15. אני הייתי עושה את הכל, הייתי הולך קונה סופגניות, הכל אני הייתי עושה, אין אף אחד איתי. הייתי הולך קונה סופגניות, הייתי מכין את האולם, הייתי שם כיסאות. אתם לא מבינים, אני בן אדם שוגע, אני אין אצלי, אני מטטה, אני לא רואה בעיניים. אני צריכים להזיז אותי, הרב אל תעשה את זה. אני כמה פעמים פה ניקיתי שירותים, אני לא רואה בעיניים דברים, אצלי אין גינונים וצריך לעשות, אני פשוט עושה, אני כאן ועושה, אני לא, אין לי בושה בדברים האלה, כי אני לא מבין שזה בושה, זה מעלה.